להיות פה מאוד מחמם את הלב מה קורה בחוץ אנחנו יודעים בחוץ הגדול ואמרתי למרדכי וליואב ולישי שכל הזמן עוסקים במלאכה לא רק כל שנה לקראת האירוע הזה של פרס לייבוביץ אלא גם לאורך כל השנים שיש פה מרתון ויש פה כל מיני דברים אחרים שמסיתים את הדעת ומה אתם בטוחים שיהיה מניין אז זה באמת מחמם את הלב לראות <עבח> ש... שברור שאנחנו מיעוט אבל בוודאי לא מבוטל זה באמת מחמם את הלב יש לנו היום הרבה אנשים שכל אחד בעל זכויות או בת זכויות רבות בעשייה שלשמה אנחנו מתכנסים כאן. הייתי רוצה למען הכבוד הרגיל להתחיל באמירה אחת שקשורה אולי באמת בישעיהו ליבוביץ'. ההיסטוריה של יש גבול כתנועה מתחילה מתישהו בימים כמה ימים שקדמו למלחמת לבנון הראשונה ב-82 ובחודשים, שבועות בחודשים שלאחר שפרצה המלחמה הנוראה ההיא. כמובן היו סרבנים קודם, חבורה מאוד נכבדה של בודדים שהקדימו אותנו, כן? גיוראה נוימן וגדי ואיציק, בוודאי עוד כמה אחרים ש... אסור שנשכח אותם, אבל כתנועה יש גבול צמחה ממלחמת אה, לבנון. וזאת הייתה תנועה שאני זוכר את הימים הראשונים, עוד שקדמו למלחמה, שניסתה לתת לעצמה הגדרה, הן ביש גבול פוליטבירו והן ביש גבול איזושהי חבורה שקובעת מהי האג'נדה, גם לא היה צורך, היה ברור שיש גבול לתנועה שהיא זמנית, בקרוב לא יהיה צורך בה בכלל. הזמן הזה קצת מתארך ויחד עם הזמן שמתארך אני חושב שמתארך קצת המנדט שיש גבול אף פעם לא הגדירה לעצמה אבל הוא שם באוויר כמובן המילה המכריעה שסביבה נאספים כל מי שנאסף סביב יש גבול והתנועות שצמחו אחריה היא סרבנות. אני זוכר שישבנו מתישהו באחת הדירות הסטודנטיאליות הקטנות סביב מחנה יהודה בירושלים שניים שלושה מן המרצים היינו אז שבאוניברסיטה ולא מעט מן הסטודנטים וישבנו שם והיה די ברור שמשהו הולך לקרות והייתה באמת התכנסות ארוכה להחליט מה בדיוק הסגנון של אותו מכתב שאנחנו מפנים אותו לשר הביטחון ולרמטכ"ל והרעיון הבסיסי של העניין הזה היה שאנחנו חוששים שזה מה שהולך לקרות ואנחנו מבקשים כבר להודיע מראש אל תקראו לנו לבוא כי לא נבוא. משהו בנוסח הזה כמובן כמו מישהו שיודע שיש גם עורכי דין באזור ויש משפטנים ויש אויבים בסביבה אז ההתכתשות הייתה רבה על השאלה המדויקת של הניסוח אבל זה היה הרעיון אנחנו יודעים שאתם בקרוב עושים את הדבר הנורא הזה, שאין בו שום צורך, אתם מתכננים את זה, זה לא ייפול עלינו כרעם ביום בהיר, מודיעים לכם מראש כך וכך, וגם היה כתוב, אנחנו חיילי וקציני צבא הגנה לישראל וכן הלאה. אני זוכר שהיה לנו דיון מאוד חשוב, אולי צריך שהוא יהיה איזה מין שוק של פרק באיזה סמינר של כל המחלקות של עומדות ג'נדר. בלשון נקבה לא, אנחנו באמת הייתה שאלה, מפני שהיה ברור שאם עומדת לפרוץ המלחמה, לא הולכים לשלוח את הצווים, צווי שמונה האלה, לבחורות. ואני כבר אז אמרתי, יש לנו בנות זוג, ולמבוגרים בינינו יש אולי בת, ו... ומה עם אלה? וגם כל סרבן, זה ברור שזה גם פחות או יותר, כמעט תמיד המשפחה כולה, וזה כולל את האישה, וזה כולל את הבת, גם אימהות לא כל כך זקנות וכן הלאה, וזאת הייתה שאלה רצינית מאוד. אני לא זוכר איך פתרנו אותה, אבל הדיון היה דיון רציני. יש שתיים, שלוש משפחות שהן כמו המייפלאואר של הסרבנות, משפחת קמינר היא בלי ספק אחת מהן. רמי אלחנן מייצג משפחה אחרת. (מחיאות <אז> וכמובן מכאן שלוחה ‫של החיבוק של כולנו לתאיר קמינר. היא כמובן... היא כמובן לא הראשונה, ואני מעלה על דעתי שבתור נכדה של ראובן היא אולי לא תהיה האחרונה גם. אבל זה מעניין, פתאום היא לא הראשונה מן הבנות, ‫וסוג של הקריאה שעליה היא צריכה לסרב, ‫או לה היא צריכה לסרב, משתנה. יכול להיות שהסרבנות היא לא אני מסרב או מסרבת ללכת עכשיו להיכנס למלחמה בלבנון או לשרת בשטחים או ללכת לשרת במחנה מעצר אלא אני לא יכולה להרשות לעצמי להתגייס בכלל וזה אתם כן קוראים לי אז יש מקום להגיד אם תקראו לי אני אסרב ואכן אני מסרבת מפני שכמעט אי אפשר היום להתגייס לצה"ל ולא להתגייס לכיבוש. צה"ל בשנים שעוד מעט זה חמישים, הגיע למצב כזה, אתה יכול לשרת ב-8200 ולא להעמיד פנים שאתה לא משרת את הכיבוש. תגיד לי איפה אתה כן יכול לשרת ולא לשרת בכיבוש. וזה כולנו, בלי לשים לב השתנה המנדט. אני זוכר את הוויכוחים הראשונים שהיו לנו גם אחרי שמונים ושתיים עם חברינו הטובים משלום עכשיו שבאמת הבינו בדיוק כמונו את גודל הזוועה וכן התגייסו. חלק גדול מהטענה של החברים שלנו בשלום עכשיו הייתה משני סוגים ושוב גם כאן אני כאילו מצרף את הדיון המקדים הזה שלי שאני לא אאריך בו עד בלי סוף לכל הקהל פה כי אין לנו איזה חבורה שמחליטה וכל אחד מוזמן לתרום בכתיבה או בדרך אחרת, להחלטה איך לפרש את הדברים מכאן ולהבא. אני זוכר את הוויכוח עם אנשי שלום עכשיו, שרבים מהם חברים שלנו, מעבר לכעסים, ומעבר לידיעה הברורה ששלום עכשיו עצמה עברה בלי ספק רדיקליזציה, וכמו שאמרנו בזמנו מי הקים את יש גבול, מה זה מי הקים את יש גבול? הקימו את יש גבול אריק שרון ורפול, וברגע מסוים גם רבין שבא לייעץ איך לעשות את המצור בלבנון, הם הקימו את יש גבול, אז גם שלום עכשיו שעברה רדיקליזציה בלי ספק, לפחות חלקים נרחבים בה, זה מפני שמי הקים, מי עשה את זה? לא הם עשו את זה, עשו את זה להם, אבל שתי הטענות המקוריות של אנשי שלום עכשיו היו טענות שאי אפשר היה שלא לענות עליהן, אחת הייתה הטענה שאומרת דווקא חשוב שנהיה שם, אם אנחנו נהיה שם אנחנו גם אולי נמתן, זו טענה מה שקוראים אמפירית, צריך לראות אם זה קורה, אנחנו יודעים בדיוק שזה לא קרה, שום התמתנות לא הייתה שם לא בזכותם ולא בזכות אף אחד אחר, אבל אנחנו נוכל לדווח, גם זה לא קרה. אבל זה קרה בדרך אחרת, כי שורים הם כאילו בני בניה של אותה טענה, שהולכים לשם דווקא כדי לדווח. אבל זה דבר מוזר ביותר, ואם אני בא מן הצד של המתקיפים, ומתקיפים לא חסרים, ואני מנסה לנסח את זה יותר טוב מהם, מה, אני לא מבין, אתם הולכים לשרת שם כדי ללכת לדווח, או שוטרים לשרת? ודרך אגב, אתם רואים עוולות ואתם מדווחים עליהן. זאת אומרת, גם כאן יש מקום להבראה רצינית ביותר. שבזמנו אני העליתי את הרעיון אולי לשוברים שתיקה בתחילת דרכם, מגיע לקבל כתנועה את פרס ליבוביץ', שהם אמרו אנחנו לא מעוניינים, אנחנו לא בעד סירוב. זה לא משנה שרבים האנשי, האנשים שבשטח עוסקים בשוברים שתיקה, אחד אחד אומרים אני כבר הייתי בכלא, אני לא נגד סרבנות, אבל כתנועה אנחנו הולכים כדי לדווח. זה מין בת או נכדה של הטענה המקורית של אנשי שלום עכשיו. נו, חבורת בוגדים כמובן. וזה לא קל הדבר הזה, ואנחנו כמובן שולחים להם כאן, אני על כל שולח להם כאן גם כן את החיבוק לכל אלה שעושים את זה, הם היום בחוד החנית יחד איתנו. אבל הטענה, אבל הטענה האחרת של אנשי שלום עכשיו הייתה, כשנחזור הביתה ונגיד את הדברים הנוראים שיש לנו לומר על מלחמת לבנון, יקשיבו לנו כי יש לנו קרדיט. איזה קרדיט הם קיבלו עד היום? הם בוגדים כמונו. בדיוק הם בוגדים אה, כמונו. אבל היום אתה גם לא יכול ללכת ולהעמיד פנים שאתה כן משתתף, רק כדי שאחר כך אתה תחזור בחזרה ו, אה, ותקבל את הקרדיט הזה. אבל זה דבר שגם... מה? מה זה לא פייר מה שאתה עושה כבר אני חושב שהוא פייר. אז... <שאתה עושה> <אז>, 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 <אז> אני רק, אני רק, אל תדאג, אני רק פה להניח דעתך שמבחינת היחס שלי בית המשפט של הקדוש ברוך הוא זה לא יהיה הדבר לא יהיה הדבר על עופר הראשון שאני, שאני <אז> עשיתי. <אז> אני אומר, היום היום המצב הוא כזה שלקבע הקרדיט אנחנו אנשי יש גבול חייבים לומר את האמת לעצמנו נוח מאוד היה לנו בזמנו כשהתקיפו אותנו, כפי שנוח היום מאוד, וזה מה שמכעיס כל כך את אנשי הימין, שהם לא יכולים להגיד לאנשים משוברים שתיקה, חבורת משתמטים, כשגדולי המתנגדים להם, הם או שעבדו במחנה צה"ל או שהשתמטו. גם אנחנו אנשי, שלום, אנשי יש גבול, קל לנו היה מאוד לדעת מה אתה צועק על הבחור הזה, הסרבן, זה רב סרן משריון, מה אתה צועק על זה, וכן הלאה. כלומר הקרדיט היה חשוב גם לנו, גם זה נגמר. השתנה לחלוטין המצב. אני חוזר כדי לא להאריך למשפט הפתיחה שלי שאני רוצה לומר משהו לעניין ישעיהו ליבוביץ'. ישעיהו ליבוביץ' כמובן היה איש שכמעט כל מי שהצטרף לי יש גבול, או שיסתכל על מה שהוא כותב, או שניסה לדבר איתו, או שניסה לדבר עם תלמידיו כמוני מה ישעיהו ליבוביץ' אומר כך וכן הלאה, וישעיהו ליבוביץ' באחד מן ה... ראיונות שהוא הסכים לתת לי אמר בזמנו את הדבר שבלי ספק הוא טעה בו שאם יהיו 500 סרבנים ייגמר הכיבוש. היו אלפים רבים היו אלפים רבים ולא נגמר הכיבוש והוא לא עושה רושם שהוא הולך להיגמר אבל הוא כן צדק באמירות הכלליות שלו לא על עניין הסרבנות ללכת לשרת בשטחים זה סרבנות במובן היותר רחב אתה חד משמעית נגד הכיבוש או לא? צריך לדעת איפה לשים את הקו. יש יותר ויותר אנשים היום מבינים שהמושג איכשהו מרכז הוא מושג שהוא או אוורירי מדי ולא קיים או פשוט מבייש. איזה מין חגורת צניעות. כמו שכתב המשורר הגדול יייטס באחד השירים היפים שלו, Things for a part, הכל קורס, שזה קצת התחושה ש... קורית לנו הכל קורס, כן, the center doesn't hold, הסנטר לא מחזיק מעמד, המרכז לא מחזיק מעמד, זה לא משנה אם זה הרצוג, אם זה לפיד, זה הולך כך, זה לא מחזיק מעמד וזה כבר כנראה בתחושה של הרבה מאוד אנשים, המפאיניק המסורתי ורבים אחרים שמרגישים כאילו, שמע, וזה מה שאמר לבוביץ', כולם יהיו או משת"פים או סוכני חרש או גנבים של קרקע, זה לא יכול ללכת אם אנחנו נמשיך את הכיבוש. הכיבוש הוא, והביטוי הזה להסתלק, זה מפני שזה בנפשנו במובן הזה שכמעט היום אתה לא יכול להסתכל על שום דבר שהוא לא חדר אלינו כבר. ולכן הסרבנות היא לא רק ללכת אחרי כן להתגייס כי קיבלתי צו קריאה, אלא זה סרבנות במובן הרבה יותר רחב. היא יכול להיות, ועכשיו אני אומר משפט אופטימי ואני אנסה אה, לגמור בזה. יכול להיות שההשתוללות של האנשים האלה שפשוט לא מאמינים איזה כוח הם כאילו כל הבנטים וה, והיפיפייה הזאת, איילת וכן הלאה, שפשוט שיכרון הכוח שלהם הוא כזה שיותר ויותר אנשים ממה שבזמנו חשבו אולי לקרוא לעצמם מרכז והם ילכו במרכז קצת ימינה, קצת שמאלה, מתחילים להבין, זה לא ילך. אתה בעד או נגד הכיבוש? ואם אתה נגד הכיבוש אז יש... כל מיני אפשרויות, ו- האפשרויות האלה גם יתחילו קצת יותר להתארגן, אבל אתה לא יכול להיות, אין מרכז יותר, זה או זה או זה. וזה בעצם גם בעיניי המנדט שאילו יש גול רצה להגיד, אנחנו מנסים לקרוא בכתביו של ישעלאו ליבוביץ' ולראות מה אנחנו מוציאים שם, את הצימוק שהוא החשוב ביותר לנו, זה בעצם הסרבנות החשובה ביותר. אחד מהמרכיבים הכי ברורים שלהם זה אני אלך לצבא, אם תגיד, לכלא, אם תגידו לי שאני חייב או חייבת להתגייס, אבל יש לזה כל כך הרבה מרכיבים אחרים. זה לא קל להגדיר את זה. אתה לא יכול היום לקנות ג'ינג'ר אם כואב לך גרון, בלי שיגיד לך האיש זה מתקוע. זה קשה מאוד לדעת עד כמה אתה מוכן להגיע, להגיד לעצמך לא יהיה לי יד ו... וזה מה שהם מנסים לעשות אתה לא יכול להבדיק טלוויזיה בלי שם שם אתה לא יכול להיות בשום מקום ואם אתה בפייסבוק אז הם כבר אומרים לרמי אלחנן שהוא חלאה ומטי פלד הוא אבי אבות הטומאה אז, אז אני לא אסתכל בפייסבוק יותר וכן הלאה אבל באופן כללי אני חושב שזהו מנדט הסירוב אני רק רוצה לעשות לעצמי שיווק לפני כמה שנים הוצאתי את הספר הזה אנטומיה של פשיזם אני לא אקרא פה קטעים, אין לנו זמן ואין צורך, שכמובן מתורגם על ידי חברנו דן תמיר שישב בכלא וערוך על ידי שני אורחים שאנשי ישגו משנים רבות. וזה איש של שנה עסק בחקר הפשיזם, אין פה על ישראל אף מילה. וידיד טוב שלי מעשירי הארץ אמר לי, אני בא ממשפחה רוויזיוניסטית אבל אני חושב שהוא כותב עלינו, הפשיזם זה לא סמוטריץ', זה הרבה מאוד מהחברים שלי ושלכם. שפשוט הם אומרים בינתיים אנחנו ננסה איכשהו כן מין uh, מערך ימין מערך שמאל וכן הלאה וכן הלאה וכל הדבר עכשיו מי שכתב על זה את הביקורת הכי יפה זאת גברת בשם סמנטה פאוור היא כתבה שזה ספר מדהים וכל מי שחי במדינה שהוא חושש קצת שיסתכל בהיסטוריה של איך צמחו המדינות הפשיסטיות והיא ביקרה לאחרונה בארץ היא שרעת היא, היא, היא שגרירת ארצות הברית באו"ם ואני גם כן, כמו אם תרצו, יש לי מרגלים, ואחד מאנשי משפחתי, בחורה נחמדה, יצא לה להיפגש איתה ועם אנשים שלה, והם היו אצל הפלסטינים והם היו אצל היהודים, והם אמרו, אנחנו בשוק. מה ששמענו מאנשים יהודים, זה פשוט מה שבאמריקה אנחנו קוראים הגזענות הטהורה ביותר שיש. יש איזשהו סיכוי שסמנתה פאוור, משהו מהתחושה הזאת, אישה נורא אינטליגנטית, תגיד בתור שגרירת ארה״ב, או תחזור הביתה ותגיד בבית הלבן. הכל נשאר בידינו, הם לא יעזרו לנו גם כן.